קראת המכתב שכתבה הפצ"רית, הפרקליטה הצבאית הראשית לחיילי ישראל? היא לא כתבה את זה מכתב אישי סגור, היא עשתה מכתב בתפוצת נאט"ו, מכתב פומבי, ובמכתב הזה היא בחרה לא לומר, אתה יודע, הפרקליטות הצבאית שומרת שהמלחמה תהיה לפי הדין הבינלאומי ולפי המוסר, שזה בסדר גמור, זה תפקידה, אלא היא בחרה לציין כמה מקרים שגם לדעתה הם מיעוט זניח של פעולות שאולי חורגות מאיזושהי נורמה ברף הכי נמוך. אף צבא לא היה מתייחס לזה בכלל בשעת מלחמה, בטח לא במלחמה מול אויב אכזרי כזה. היא בחרה לעשות את זה, והיא עשתה דבר כל כך חסר שיקול דעת. כצפוי, כל אויבי ישראל, כל הרשתות בערבית, באנגלית, ציטטו את דבר, הנה, הפרקליטה הצבאית אומרת, חיילי צה"ל הם פושעי מלחמה, הנה צה"ל עושה דברים נוראים. קשה להפריז בחומרה של מה שעשתה הפצ"רית. אבל נוסף לזה, היא רואה עכשיו, בעת הזאת, בזמן שנלחמים מול אויב שלא מהסס להשתמש באוכלוסייה אזרחית, שחלק גדול מאוד מהאוכלוסייה האזרחית הזאת בעצם שותפים פעילים, חברים בחמאס בדרך כזאת או אחרת, מחזיקים נשקים בבית וככה, קשה מאוד להבדיל, קשה מאוד למצוא בלתי מעורבים ממש, והיא מוצאת לנכון עכשיו לעשות מה לגבי ההנחיות הפתיחה באש? אני אומר, היא הייתה צריכה לעשות, אם היה לה תפקיד מרכזי במלחמה הזאת, זה בדיוק מה שאמרת. כלומר, נוכח העובדה שאנחנו עם אוכלוסייה שהולידה את החמאס, לא החמאס הוליד את האוכלוסייה, אוכלוסייה שהיא, כמו שאתה אומר, ספק אם יש שם מעטים שהם בלתי מעורבים, ולא לחינם החיילים שלנו מוצאים בכל בית חומר חמאסי, נשקים, RPG בכל ארון בגדים. מול המציאות המורכבת הזאת, הפצ"רית הייתה צריכה, זאת עבודה אמיתית של משפטן צבאי. איך במצב הזה לתת הנחיות שיגנו יותר על חיילי צה"ל, כיוון שהמצב הוא באמת מורכב. היא לא עשתה את זה. אני מזכיר לך שהאמנות הבינלאומיות במצבים האלו הן מקלות, וצה"ל הולך פה מחמיר, ובמובן הזה גם מקל בחיי החיילים. את זה היא לא עשתה. מה היא כן בחרה? היא בחרה לציין כמה מקרים שלא הגיעו לרף פלילי. מה, היא לא מבינה איפה אנחנו נמצאים? היא לא מבינה שחיילי צה"ל נמצאים עכשיו בכל הטריבונלים הבינלאומיים? אתה לא יודע שבמשטרת לונדון גדי, בתחנות הרכבת של לונדון, בשבועות האחרונים, יש מודעות. תנו לנו שמות של חיילי צה"ל, אגב, שם המשטרה כפופה לפוליס, לראש העיר, שכידוע הוא פרו-פלסטיני. זה מה שקורה, זה מה שקורה בהאג. ישראל נידונת על רצח עם. אז באה הפרקליטה, אגב, גם הסעדים שבית המשפט בהאג הרי קבע, זה רק ביחס לג'נוסייד. אף אחד לא מדבר על הדברים הללו, ובאה הפרקליטה הצבאית הראשית, שאמורה להיות המגן, השכפ"ץ של חיילי צה"ל, מוצאת איזה זבוב, איזה, אתה יודע, כמו מעשה זבוב, מוצאת איזה פצע קטן שגם לא קיים, לא קיים, זאת האמת. שימוש, הזזה של רכוש, התבטאויות, דברים שגם בדין הפלילי שלנו אגב, התבטאויות שאתה לא מוכיח הסתברות של השפעה מעשית, גם בדין הפלילי לא רלוונטיות, ואת זה היא בוחרת מה לעשות? לפרסם בפומבי. לא כל דבר שחושבים צריך לומר, ולא כל דבר שאומרים צריך לכתוב, ולא כל דבר שכותבים צריך לפרסם. והיא הלכה ופרסמה, ואני אומר, איפה שיקול דעת של אלופה בצה"ל? ולמה הרמטכ"ל שותק? ולמה שר הביטחון שותק? זה פגיעה, זה נזק בינלאומי במדינת ישראל, באמת זה נזק בינלאומי, וזה דבר שאי אפשר לעבור עליו בסדר היום. אבל אולי לשיטתה, בוא נלך רגע לשיטתה, אולי לשיטתה היא אומרת, אני מגנה על חיילי צה"ל, כי אני אמנע מהם לעשות דברים שאחר כך יגרמו לזה שיעצרו אותם בלונדון. לא, קודם כל, לחדד את הדינים היא יכלה לעשות. זה בסדר גמור, זה תפקידה, היא יכלה לשלוח למפקדים, אלו, אגב, זה נעשה בצה"ל, וכידוע לך יש יועץ משפטי בכל אוגדה ובכל גדוד, היום העסק הזה הרי מאוד מפורט, אין הפצצה בצה"ל. אתה יודע, זה כבר כמו קומיסרים של הצבא הסובייטי, יש תיאולוג בתוך כל, נציב של אהרון ברק בתוך כל יחידה. אז זה קורה, אכן ברק נמצא בכל יחידה ובכל מחלקה, זה קורה, אין פעולה ברצועת עזה שלא מאושרת על ידי מחלקת דאבלה, מה שנקרא הדין הבינלאומי, וזה משהו אחד, אבל ללכת ולהוציא את הדיבה, שברור לגמרי לכל בר דעת, שהיא תתפרש כדיבה על צה"ל, היא תתפרש כדיבה על חיילי צה"ל, אגב יש פה עוד משהו, וגם את זה כתבתי, וזה חשוב לומר, היא שותפה פה, בין אם ביודעים בין בלא יודעים, אגב שני הדברים הם חמורים בעיניי, לניסיון המנוול, סליחה על הביטוי, אבל זה האמת,
לייצר איזה סימטריה בין שני הצדדים. הרי יש טענה כזאת, ובגינה כל קמפיין אלימות המתנחלים, ובגינה כל הקמפיין נגד צה"ל, כדי לומר, יש שני צדדים, נכון, לא כל הפלסטינים אלימים, אבל היו כמה נוח'בה, ולא כל צה"ל, אבל הנה, יש כמה. והנה, מי נתנה לנו את הראייה שיש כמה? הפצ"רית, יפעת תומר ירושלמי, הנה, גם היא אומרת שיש כמה. אתם רואים? יש פה שם מלחמה בכל הצדדים, והיא מייצרת את הסימטריה המרושעת הזאת, הלא נפש, השקרית הזאת, וככה היא לפחות מאפשרת ליצור את הסימטריה הזאת. ולכן אני אומר, קצת שיקול דעת לאומי, קצת אחריות לאומית לדברים שנעשים, וכל זה בשם רצון מה? להיות, ליצור איזה צדקנות כלפי המערכת הבינלאומית. אגב, זה גם לא עוזר, גדי. אתה רואה שאנחנו, למרות עיקרון המשלימות שאהוד אהרון ברק טרח להזכיר כל הזמן, אנחנו רואים שאנחנו מגיעים להאג, איך אומרים, הוא ראה את זה מקרוב. הרי הוא טען, אני השכפ"ץ ואני מגן בכך שיש מערכת משפט. זה לא עוזר, לא לבית המשפט בהולנד, שהורה לפני שבוע לא לתת חלפים, לא למכור חלפים של F-35 למדינת ישראל. זה לא עוזר בהאג, וזה לא עוזר במקומות אחרים. ולכן, אנחנו צריכים ממש להישמר מזה, ואני ביקשתי משר הביטחון לקרוא לה לבירור, ביקשתי מיו"ר ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת אדלשטיין, ומחברי הוועדה, לזמן אותה לדין וחשבון. זה גבולות שאסור לנו לפרוץ. הפרקליטות הצבאית צריכה להגן על חיילי צה"ל, לא להוציא את דיבת צה"ל רעה לפני כל העולם.